רופא אנונימי, תושב קריית ארבע, יצא בבוקר מביתו, לבש את מדי הסרן שלו, נסע למערת המכפלה, וירד צרורות ארוכים אל תוך המון המתפללים המוסלמי במערה. 29 מתפללים נהרגו, עוד 125 נפצעו. בואי, את כלבה מקולבת. שמעת, אל תגיבי! שמעת, עופי מפה, שמעת? גאו... די כבר עם המצלמה. אתה מוציא לך את שתי העיניים שלך, חתיכת זבל. אסור לנו לגעת באזרחים יהודים. כלפי היהודים אין לך מה לעשות. זה החוק? כן. בוא אני אראה לך מה החוק. על מי אני באמת מגנה פה? תעיפי את המצלמה! תעיפי את זה! פה מינון, רק יהודים.